אהלן לוחמי הקריפטו, ברוכים הבאים, והיום אני רוצה לדבר על NFTs. בעצם הקופים האלה שאתם ראיתם ושמעתם עליהם, והם נמצאים במחירים מופקעים מאוד, ולפני שאני אתחיל להסביר על איך לקנות ולמכור אותם, אני רוצה להגיד שכל התוכן הזה שאני מפרסם עליו בסרטון הזה ובערוץ הזה, זה לא ייעוץ השקעה, אני לא מייעץ לכם לקנות שום דבר מפה, וכל זה דעה אישית שלי, והתוכן הזה הוא לצורך מידע ובידור והעשרה בלבד, ולא ייעוץ השקעה, כי אני לא יועץ פיננסי, מבקש לייעץ מיועץ פיננסי לפני שמשקיעים. אוקיי, אז בואו נתחיל. NFTs, מה זה בעצם? NFTs זה גם תמונה רגילה בסוף דבר, רק שמישהו יצר אותה ויש לו זכויות יוצרים עליה. זאת אומרת, אם אני עכשיו ציירתי את הציור הזה ואני רוצה שכולם ידעו שהציור הזה הוא שלי 100%, אז אני מעלה אותו בעצם על רשת בלוקצ'יין כמו איתריום או סולנה, ובעצם כשזה נמצא על הבלוקצ'יין זה מאמת שאני הבעלים ואין משהו דומה לזה. NFTs זה קיצור של Non-Fungible Token. הכוונה היא שביטקוין אחד שווה תמיד לביטקוין אחד. זאת אומרת, שתי ביטקוינים שונים הם תמיד ביטקוין אחד. Okay? מטבע ביטקוין הוא תמיד יהיה מטבע ביטקוין, לא משנה כמה מטבעות ביטקוין יש לך, הם אותו דבר. אם יש לך NFT ואתה מעלה אותו בעצם לרשת איתריום, הוא ייחודי ואין בעצם קוד שיכול להיות דומה לו. Okay? אם אתה מעלה את ה-NFT הזה, אז ה-NFT הזה לא שווה ל-NFT הזה. Okay? שני ה-NFT האלה שווים מחיר אחר לגמרי, כמו שאתם רואים כאן. Okay? כל מחיר הוא בהתאם ל-NFT עצמו ולייחודיות שלו. טוב, אז אתם בטח שמעתם על הקופים האלה, בורד אפ יאט קלאב, ויש לכם כאן בעצם את הכמות הזכיינים, כמות האנשים שקנו את ה-NFT מתוך הכמות ה-NFT הקיימים, ומחיר רצפה באיתריום ומחיר הכי גבוה שנמכר ה-NFT הזה. אז למה שמישהו בכלל ירצה לקנות תמונה כזאתי, לא משנה כמה שתהיה מגניבה, במחירים גבוהים והזויים, כמו שאתם יודעים. עכשיו אם נפתח פה, איתריום עולה, בואו נראה כמה הוא עולה. $3,800, שזה המחיר של איתריום אחד. אז בהתאם למחירים האלה שאתם רואים כאן, זה השווי של התמונה הזאת. אז מה מיוחד כזה בתמונה הזאת? אז ה-NFT האלה הם בעצם, מה שמיוחד בהם זה דבר ראשון האומנות. Okay? אם אתם קונים NFTs מסוים, אתם צריכים לדעת לבחור לפי האומנות, לפי איך שזה נראה לכם. כמובן אומנות זה מאוד אינדיבידואלי, וכל אחד יכול לחשוב שאומנות זה לפי איך שזה נראה לך, ומן הסתם שיש הרבה סוגים של אומנות שונים, ויש אנשים שיגידו שזה אפילו תמונה מכוערת, okay? וזה לא יפה, והם יכולים להיות צודקים. עכשיו, למה שהמחירים האלה יהיו של 72 איתריום, okay? 73 איתריום, שזה מאות אלפי דולרים ואפילו מיליונים,
אוקיי? של דולרים. ולמה שמישהו יקנה? כי יש ביקוש ל-NFTs האלה. דבר ראשון, חוץ מזה שזו אומנות ייחודית, יש לנו את הקלאב. בעצם זה קהילה שמי שקונה את ה-NFT ומחזיק ב-NFTs האלה יהיה בעצם מצורף ומוזמן ליאכטה, למסיבת יאכטה, אוקיי? זאת אומרת, אתם חלק מהקהילה של מסיבות יאכטה. אני לא יודע איפה הם נמצאים, אבל זה הייחודיות שלהם, שמי שמחזיק וקנה את NFT הוא בעצם חלק מהקהילה. כמובן, אם אתם רוצים לקנות את ה-NFT הזה, צריך לוודא שאתם נכנסים לאתר OpenSea, אתר ראשי של ה-NFTs. בעצם אתם נכנסים ורואים שהשם מאומת ב-V הזה, Verified, זאת אומרת, זה בעצם לא חיקוי, אלא הדבר האמיתי, okay? Created by Ape Yacht Club, אוקיי, זאת אומרת, אתם בודקים את זה קודם כל, כדי לאמת את הרכישה, אוקיי? כמו שאתם רואים כאן, ה-NFT הזה עולה $84,500, שזה המון, ואנשים קונים, אוקיי? אתם רואים כאן את ההיסטוריה של הקניות והמחירות והעברות. אז מה עוד מיוחד ב-NFTs? זאת אומרת, יש לנו את הציור שבעצם אתם שייכים לקהילה, אוקיי? דבר שני, זה יש NFTs שקשורים למשחקים, אוקיי? זאת אומרת, פה באתר OpenSea, אני אשים את הקישור למטה, אתם יכולים לראות All NFTs, New, Art, אומנות חדשים, דומיינים על קריפטו, מוזיקה, ועוד הרבה דברים, ויש לכם, איפה יש לכם? יש לכם utility, אוקיי? utility, בואו נראה מה זה. utility, נראה לי זה המשחקים. בעיקרון, נגיד, אני רושם פה Sandbox. זה בעצם אחד המשחקים של מטאברס, אוקיי? וכאן אתם יכולים לבדוק, טוב, יש פה כל מיני NFT שאנשים פרסמו, שזה לא נראה שזה שייך לסנדבוקס, וכאן אתם רואים, טוב, למשל ספינה, יאכטה, שאתם יכולים לקנות, אוקיי? ב-1.88 איתריום, שזה עשרות אלפי שקלים, בואו נראה כמה זה עולה, נראה לי, אוקיי, $7,000, אוקיי? הספינה הזאת, בשביל לשחק במטאברס עם הספינה הזאת, אוקיי? כמובן אתם בודקים שזה מאומת על ידי הסנדבוקס עצמו, אתם לוחצים לכאן, ואתם בודקים שיש את ה-V הכחול הזה, המחיר רצפה מתחיל ב-0.15 איתריום, והכי גבוה זה 2 איתריום, אוקיי? פה ספינות וכל מיני משחקים, אוקיי? זה כנראה שלהם גם. זה למשחק עצמו, אתם בודקים כאן Activity, זאת אומרת, כל מי שאתם בודקים את ה-NFT שלו, אתם צריכים לבדוק לא רק את השם, את האימות, גם את הטוויטר, אוקיי? גם את הטוויטר לבדוק. חשוב מאוד לבדוק שזה באמת אמין, כי הרבה אנשים יכולים לעלות, אוקיי? NFTs, ולהתחזות. אז מה שאתם עושים, אתם בודקים גם Activity, כמה אנשים נכנסים פה, כמה נמכרו, אוקיי? 90 day volume, 90 day average price, באיזה מחיר ממוצע נמכר, ואתם בודקים את הפרטים האלה, אוקיי? כמה נמכרו וכל הדברים האלה, לפני שאתם קונים את ה-NFTs, אוקיי? עכשיו, כמו שאתם רואים, יש כמה שימושים ל-NFTs עצמו, ועוד שימוש מעניין, זה למשל ב-NFTs הזה, אוקיי? סייבר קונס, אוקיי? זה NFT שברגע שקניתם אותו, אתם יכולים להרוויח 10 בננה ביום, אוקיי?
אחרי שקניתם את ה-NFT הזה, אתם יכולים להרוויח 10 בננה ביום, ומה השווי של הבננה הזה? זה מטבע שלהם, השווי שלהם הוא $23, אוקיי? זאת אומרת, אם אתם מרוויחים 10 בננה ליום, לפי מחיר של היום, זאת אומרת, זה המחיר בדולרים שאתם מרוויחים היום, ובשקלים זה 767 שקל שאתם מרוויחים כל יום, כן? זאת אומרת 365 ימים, בשנה אתם מרוויחים 280,000 שקל רק כשאתם קניתם את החיות שלהם בעצם, כן? איפה אתם מוצאים אותם? מגיעים לפה ומחפשים ב-OpenSea את השם שלהם, אוקיי? זאת אומרת, הקופים האלה, אם קניתם, אתם יכולים להרוויח. זה ייחודיות, אוקיי? והמטבעות האלה שמחלקים, זה בגלל שהקהילה בחרה שזה יקרה אותו דבר. זאת אומרת, החלטות הקהילה נקראות DAO, והקהילה בעצם אחראית לזה שמי שמחזיק בזה הם בעצם מחליטים החלטות ביחד, בהצבעה של הרוב, בהצבעה דמוקרטית. מי שמחזיק את זה יכול להצביע לכל מיני פרויקטים שונים שיוצרים, או היוצרים. כמובן כשאתם קונים אתם בודקים את האמינות, ואתם רואים שהמחיר הוא 14 איתריום, 14 איתריום. זאת אומרת, 14 איתריום, אם אני אכנס לא כאן, רגע, פה זה make offer, זאת אומרת, אם אני אכנס לראשון פה, זה גם make an offer, אוקיי, יש פה דברים מעניינים, אוקיי? פה זה 4 איתריום, אני רוצה לבדוק את האמינות של הפרויקט הזה. זאת אומרת, אני נכנס לשם של הפרויקט, זה השם שלהם, יש להם מאומתים, זה מאוד חשוב, יש להם פה טוויטר שלהם, אתם בודקים בטוויטר, שיש להם עוקבים, יש להם אמינות, שהפרויקט הזה הוא אמיתי, אוקיי? חשוב מאוד לבדוק, כדי להימנע מרמאויות וסקם, אוקיי? אתם רואים, המחיר התחילתי הוא איתריום 1 ו-69.69. המחיר הכי גבוה זה 20,000 באיתריום, אוקיי? זה המון, זה מיליונים. למה? כי זה מה שמרוויחים ליום מבחינת הבננס. אני לא יודע אם כל אחד כאן המחיר שמרוויחים מבחינת המטבע שלהם שזה בננה הוא משתנה. יכול להיות שמשתנה, אני לא יודע, אבל זה מעניין. זה האתר הראשי שלהם, דבר ראשון, אוקיי? אתם יכולים לראות באתר הראשי, ל-NFT הזה יש להם אתר ראשי, אתם יכולים לבדוק קצת לעומק פרטים על כל על הרווחים שמרוויחים בעצם, אוקיי? ובמה זה תלוי, וכמובן מי שמרוויח את הבננה יכול למכור אותו בכל מיני מקומות, בכל מיני בורסות, ולהמיר את זה לדולרים, שזה רווח אמיתי. אז זה השווי של NFTs, אוקיי? זאת אומרת, לפני שקונים NFTs, צריך לבדוק לעומק שבאמת יש מאחורי זה בשר, כמו שאומרים, ולא סתם להיכנס ולקנות, ללחוץ פה למשל All NFTs, ולקנות כל מיני תמונות כאלה, אוקיי? זאת אומרת, זה לא מאומת, ורוב הסיכויים, 90% מהיצירות האלה, אין באחוריהם שום דבר,
למעשה אין מאחוריהם שום קהילה חזקה, ולמשל קניתם פה את ה-NFT הזה ב$2, חשבתי שזה משהו, כל אחד יכול לעלות פה כל ציור שהוא רוצה, ובהתאם לזה להרוויח. כמובן, כל פרויקט צריכים לבדוק שיש להם אתר, אם הם אנונימיים, כי הרבה יוצרי NFT הם אנונימיים, אז לבדוק באמת שהם, יש מאחוריהם פרויקטים שעובדים וקהילה חזקה, וקהילות בדיסקורד, אוקיי? לבדוק הרבה פרטים עליהם, לעשות מחקר לעומק, אוקיי? כי כל אחד שקונה את ה-NFTs האלה, כל מיני דברים שאנשים העלו, לא מבטיח שום דבר, ולמעשה אתם יכולים להישאר עם התמונה הזאת לתמיד. אוקיי? אז עכשיו, אחרי שהסברתי על זה, אני אסביר קצת על הבעיות שיש בשוק ה-NFT. הבעיות שקיימים בשוק הזה, זה שכל אחד יכול לעלות תמונה כזאת. זאת אומרת, אני עכשיו יכול להיכנס לגוגל, ולרשום, למשל, נגיד למשל, אותם, אני לא עוקב אחריהם אבל לא משנה, למשל אני יכול להעתיק את התמונה הזאת, לשמור אותה, ולהגיע לפה ולהעלות אותה לפה, okay? זאת אומרת, כל אחד יכול להעלות לפה כל תמונה שהוא שמר לבלוקצ'יין עצמו, ואם אתם מחזיקים, אוקיי, ביצירה של מישהו שבעצם העתיק מגוגל והעלה פה, אז אתם עוברים על זכויות יוצרים, שזה מאוד חשוב לדעת. כשאתם בודקים את מה שאתם עושים, את מה שאתם קונים, לבדוק אם אנשים קנו, אוקיי? כמה אנשים קנו, אם יש מאחוריהם צוות, מי הצוות, כל מידע שאתם יכולים להיכנס לקהילה בדיסקורד, אוקיי? אם יש שם שאלות, והרבה אנשים שואלים שאלות, חשוב שהיוצרים יענו עליהם. אם הקהילה לא פעילה או קצת פעילה ויש שאלות ואין מענה, זה סימן אדום. לבדוק לעומק באמת שיש פה סימן V, ולמשל זה NFT של משחק, אוקיי? יש לנו את סימן V, המחיר מאוד נמוך, מחיר לא כזה גבוה, 184, יותר מחיר גבוה, יש להם 2.2 אייטמים, בעצם דברים, ולמשחקים, אוקיי? זה איזשהו משחק שיש להם דברים שאתם יכולים לקנות למשחק עצמו, אוקיי? זה משחק טוב, אתם אוהבים לשחק בו, אתם יכולים פה לקנות למשחק, לשחק. אז מאוד חשוב לבדוק שמה שאתם עושים מאוד מאוד חשוב שאתם שומרים את ה-NFTs וקונים NFTs שהם מאומתים. ומה שעוד מעניין ומה שמאוד חשוב בנוסף לזה זה שצריכים לדעת ה-NFTs עצמם באיתריום הם לא מאוחסנים על איתריום, אלא הם מאוחסנים בשרת חיצוני כמו שרת של אמזון, והקוד של ה-NFTs עצמו מאוחסן בבלוקצ'יין באיתריום, אוקיי? זה אחד הסיכונים שקיימים והם עובדים על זה כמובן. בעתיד ה-NFTs עצמו, התמונה, היצירה עצמה צריכים להיות מאוחסנים, אבל כרגע זה לא כזה אפשרי והם עובדים על זה מבחינת איתריום, אוקיי? מה עוד? אם אתם קונים איזשהו NFT, חשוב לקנות אותו מהיוצרים, כי יש לנו עוד סיבה מאוד מאוד מעניינת, וזה סיבה לא כל כך טובה, שיכולה להיות שאם אתם קונים NFTs
שלא מאומת ויש להם איזשהו חוזה חכם, אוקיי? איזשהו חוזה חכם שהכוונה שלו אומרת איזשהו קוד מאחורי הקנייה הזאת, וברגע שאתם קונים, עושים קנייה, לוחצים פה buy now, אתם בעצם יוצרים חוזה, בעצם מאשרים חוזה חכם שאומר למשל להוציא את כל הכסף מהארנק שלכם, הארנק של הקריפטו, אוקיי? אז מאוד חשוב לפנות מאנשים מאומתים כדי שלא יקרו טעויות וכל מיני חוזים חכמים נסתרים יכולים לעבוד תחת כל יציאה שאתם קונים שהיא לא מאומתת, מאוד חשוב. גם אם זה לא מאומת, זה לא אומר שום דבר, כי יש להם פה לינק בטוויטר ואפשר לבדוק, יש להם פה traded volume של 71, שזה יחסית מעניין, צריך לבדוק עליהם קצת יותר לעומק, כי אין להם הרבה אונרים, ולמה אנשים קונים, יכול להיות שהם בדרך כלל להיות מאומתים, או שזה לא אמיתי. מאוד חשוב לבדוק. מה עומד מאחורי הפרויקט הזה ומה אתם מרוויחים בסוף הדבר, כדי שאתם לא תחזיקו ביצירה שאין לה שום ערך בעתיד. נפרסם את הקישור למטה ל-OpenSea. Okay. עכשיו, איך אתם קונים את ה-NFTs? מאוד פשוט. אני כבר כנראה מחובר כאן. לא מחובר. אז ברגע שאתם נכנסים לאתר ואתם מחצים פרופייל, יש לכם פה כמה אפשרויות. אפשרות הכי פופולרית, כמו שאתם רואים רשום כאן, והרבה אנשים משתמשים, זה MetaMask. MetaMask בעצם מופיע לי פה, כי אני כבר מחובר, אבל לפני הכל, אם אתם רוצים להוסיף אותו לקרום, אתם רושמים פה MetaMask, ונכנסים לאתר שלהם, בודקים שזה הכתובת, מדויקת ואין פה תוספות, מאוד חשוב, שלא תורידו משהו שלא צריך, לוחצים פה דאונלוד, ויש לכם לקרום, ל-iOS, לאנדרואיד, בהתאם למערכת שאתם משתמשים בה, אוקיי? יש לכם, זה הדפדפנים שהם מאשרים, יש לכם את הדפדפן קרום, מאוד ממליץ עליו, גם ברייב, סבבה, מאוד מעולה. אחרי שהורדתם והתקנתם, יהיה לכם גם בתהליך ההתקנה 12 ספרות. אני אראה לכם עכשיו. 12 לא ספרות, אלא 12 מילים. זאת אומרת, זה ארנק, שכרגע כבר מחובר, אבל אם אני רוצה עוד ארנק, אני אוסף רשת, לא, זה הרשת בעצם, סליחה. אני לא רוצה להוסיף רשת. נכנס את המטאמאסק. טוב, זה יפתח לי את הארנק שלי היום. איך אני... תוסף עצמו. טוב, אני לא רוצה להתנתק. אני ארענן. טוב, בגלל זה כנראה. אוקיי, נעשה ביטול. אוקיי. אני רוצה להוסיף ארנק נוסף. אוקיי, אתם יכולים לחבר ארנק. לייבא חשבון, אם יש לכם חשבון כבר, ולפתוח חשבון 2. חשבון 2 למשל אני פותח צור. אני רוצה לראות לכם איך בעצם, טוב, אצלי זה כבר לא יראה, פשוט יצר את החשבון ה2. בסופו של דבר, כשאתם עושים את התהליך הזה של הרשמה לחשבון הזה, יש לכם 12 ספרות, 12 מילים, אל תשתפו אותם עם אף אחד ואל תשמרו את ה-12 המילים האלה, כי זה 12 מילים של גיבוי הארנק הזה. אם ה-12 מילים נעלמות, או שמישהו משתמש בהם, או שלמישהו יש אותם, אז הוא יכול להוציא את כל הכסף שיש לך בארנק לתמיד, ויש לו גישה לארנק, להחליף סיסמה
ולקחת את כל מה שיש לך בארנק הזה, אוקיי? 12 המילים זה הגיבוי היחיד שיהיה לכם לארנק שלכם, ותשמרו אותם לא בצורה דיגיטלית, לא טלפון, לא צילום, לא במחשב, כי מישהו פורץ למחשב, הטלפון, ויש את זה בתמונה, או רשום בנוטס, בפתקים, אז הם יכולים לגשת לחשבון הזה, אוקיי? אלא תשמרו את זה על דף הנייר, על כמה דפים, תרשמו את זה, תשימו את זה בכספת. בעצם אתם מחסנים 12 מילים של גיבוי, שבעצם אם אתם מתנתקים מהחשבון הזה ואתם שוכחים סיסמה, יש לכם את ה-12 מילים, אתם יכולים גם להחליף סיסמה, להתחבר לחשבון, להתחבר למטה-מאסק מכל מקום בעולם שאתם נמצאים בו. אוקיי? מאוד חשוב. אז אם אני אתחבר עכשיו לכאן, אחרי שיש לכם את המטה-מאסק, בקרום למשל, ונגיד אני מתחבר לאחד החשבונות, אוקיי? נעשה הבא, והתחברות. מאוד פשוט, לא צריך יותר מדי דברים. אתם יכולים להחליף את זה, להחליף את זה. יש לכם, השם שלכם ה-named, יש לכם פה בהגדרות, בסטינגס. נכנסים לסטינגס, בעצם מושרים בארנק, ואתם יכולים לשנות את השם למשל נעשה לו חמי שיניתי, למשל אני משנה את השם, אני יכול להוסיף פה טוויטר, אינסטגרם, אתר. אני יכול לעשות פריוויו לפני שאני מאשר. שוב אני לא יכול לשמור את זה עכשיו. בואו נראה למה. לא חמי קריפטו. אוקיי, בואו נראה אם מאשרים את השם הזה. זה גם ה-wallet address, כמו שאתם רואים, אל תשתפו אותה עם אף אחד. מאוד חשוב. טוב, אני לא יודע אם אני לא יכול לשתף את זה, לא משנה. בכל מקרה, לא משנה, רציתי פה לשנות את השם, לא הצלחתי, אין לי מושג למה, אבל בעיקרון נעזוב את זה בצד. אז יש לכם פה את ה-collected, created, זאת אומרת מה שיצרתם, מה שאספתם, favorite, מה שאהבתם, hidden, מוסתרים, activity, בעצם הפעילות שלכם, מופר, זה ההצעות. אתם נכנסים עכשיו ל-OpenSea, אתם יכולים פה ל-explore, למשל אתם אוהבים אומנות, ובאמת אתם צריכים לבדוק לעומק מה אתם מקבלים מזה, כי אני אישית פחות בקטע של אומנות ויותר בקטע של NFTs למשחקים, אוקיי? כמובן זה מאומת, זה עולה מחירים ממש גבוהים, ואנשים לא יכולים לאפשר את זה, אז מה שאתם יכולים לעשות זה בארט, טוב זה האנשים הגדולים, נעשה את ה-Only NFT, ומה שאני אעשה buy now, נעשה ב-US דולרס, אני יכול לעשות באיתריום, למשל אני יכול לאפשר למשל מינימום, נגיד 0.1 עד איתריום 1, שזה גם הרבה. בעצם כאן אפשר לבדוק
מאומתים שהמחירים שלהם יכולים ליפול למחירים שאתם יכולים לאשר לעצמם, שזה מאומתים, כמובן תבדקו שיש להם טוויטר ודיסקורד, באמת טובים, מי שלא מאומת, עדיף לא לגעת. יש פה הרבה לא מאומתים. זה לא מאומת, אפשר לבדוק על זה. בעיקרון מאוד חשוב שאתם בעצם בודקים משהו מאומת, ואתם רואים, זה עולה מחיר יחסית סביר, אתם בודקים כמובן שזה מאומת, ואתם יכולים לראות את זה $1,000, זה מעניין, אבל תבדקו שיש לזה ערך מסוים. מאוד חשוב לבדוק שאתם בודקים את היוצרים, את הטוויטר שלהם, יש להם 10,000 עוקבים, כן, פרויקט יחסית קטן יותר, פחות עוקבים, אבל צריך לבדוק באמת מה הייחודיות שלהם ומה אתם מרוויחים מזה, כן, מאוד חשוב. מעניין, פרויקט יכול להיות מעניין, כן, המחירים שלהם, ה-floor price זה מחיר יחסית נמוך, אם אני אחשב כאן עכשיו במחירים של היום, נגיד 0.189, אני אכפיל את זה ב-3,800, 700, כן, באזור $700, באזור כמעט 3,000 שקל, כמובן זה יחסית מחיר גבוה בשביל תמונה כזאת, תבדקו את האיחוד. עכשיו, זה הדרך שאתם יכולים כדי לקנות NFTs ב-OpenSea. הייתי ממליץ לכם להיכנס לאתר הזה, דון אנליטיקס, בעצם תבדקו את האיכות של הפרויקט בזכות האנליטיקס שלו. למשל נכנסתי פה לבורד אייפ יט קלאב, אם רוצים לבדוק, זה הקופים האלה, אתם יודעים מה, אני לא אכנס לפה, כבר בטח ראיתם, זה הקופים האלה וזה האנליטיקס והדאטה שלהם בעצם, ובעצם הדירוג, דירוג גבוה, אתם יכולים לבדוק פה, לגבי כל מיני אנליטיקס סיילס פר דיי, כמה מכירות ביום, ווליום פר דיי, בעצם אתם בודקים את האיכות של הפרויקט הזה, לגבי המכירות, כל המכירות מופיעות פה, מאוד חשוב לפני שאתם קונים. בואו נחפש את הפרויקט למשל הזה. זה מופיע פה, בואו נבדוק. אוקיי, מופיע פה, נוקליו נרד, אוקיי, נגיד הראשון, נראה אם זה, running, אוקיי, זה ניתן לאנליטיקס לראות קצת יותר עומק. טוב, כאן אתם רואים באיתריום את הקפיצות, מוזר שנתקע, אוקיי, מוזר. כמובן אתם בודקים שזה הפרויקט הזה, בואו נראה, node of the, אולי נבדוק את השם, מה קרה עכשיו. כן, אתם בודקים בעצם את המכירות, בואו נבדוק את השם,
רגע שזה באמת הפרויקט הזה, וזה עוד פעם ניתן. יש כנראה עומס עליו. נעשה את ה-all, נעשה buy now, מינימום 0.1 עד 1, איתריום, טוב, אני לא אכנס לזה יותר לעומק, בסופו של דבר אפשר לבדוק כאן, אני אפרסם פה למטה בכישורים לגבי האתר הזה, ואתם יכולים לבדוק את איכות הפרויקטים בזכות האנליטיקס, אוקיי? יש לכם עכשיו עוד כל מיני אתרים של NFTs. עכשיו בדיאפרדר בעצם זה פלטפורמה שעוזרת לכם למצוא מטבעות איתריום, רשתות איתריום וכל מה שנמצא ברשתות האלה. כמו שאתם רואים, NFTs, DeFi, משחקים, גמבלינג ואתרי סחר. אז נכנסתי ל-NFTs, אני מפרסם לכם גם קישור, וכאן Marketplaces. זאת אומרת, Marketplace זה אתר קניות, וברשת איתריום, אם ניכנס ברשת איתריום, זה יהיה לנו את ה-OpenSea הראשון, CryptoPunks, Rarible, אוקיי? Rarible זה גם אתר NFTs, אם אני אכנס, ונכנסתי בעבר, נראה לכם עכשיו, דומה ל-OpenSea, שאתם יכולים לקנות בו, NFTs שונים, כמובן המחיר יהיה באיתריום, כי זה רשת איתריום והיצירות שהעלו ברשת איתריום. משום מה האינטרנט עובד קצת איטי. אבל כמו שאתם רואים, כל מיני יצירות של איתריום, ויש פה כל מיני אפשרויות והגדרות שונות. כל מיני יצירות שיש מצב שהן מופיעות ב-OpenSea ויש מצב שלא. לאחר מכן, כאילו אתם יכולים להיכנס לסולנה, וואקס, כל מיני רשתות, פוליגון, אוקיי? יש לכם את הרשת NFT של בייננס, אוקיי? בייננס NFT, שהם נמצאים על רשת BNB, סמארט צ'יין, מאוד מעניין, זה הרבה, ה-NFTs האלה הם של משחקים, אני אכנס לפה למשל, טוב זה יהיה קשור כנראה מוצר יחיד, okay. כן, זה בעצם איזשהו בוקס שבעצם אתם יכולים להרוויח למשחק הזה כל מיני דברים. אם אתם פותחים את הקופסה הזאת, אחרי שאתם קונים את הקופסה, אתם מקבלים איזשהו משהו למשחק, okay? וזה מה שיצא למשל. זה כבר אחרי שהם פתחו את הקופסה, יצא להם את הקלפים האלה והם מוכרים את זה במחיר הזה. הקופסה עולה יותר יקר כי אי אפשר לדעת מה יצא בקופסה הזאת. אוקיי? וכאן זה הרוב NFTs למשחקים. יש לנו את NFTs של רשת סולנה. נפרסם את כל הכישורים פה למטה. חשוב לוודא גם שאתם נכנסים לאתר של הרשת וה-URL תקין. אם אתם בוחרים פה ארנקים כדי להתחבר אליהם, יש פה ארנקים שונים. MetaMask לא נכנס כאן, למה? כי זה על רשת שונה לגמרי, אוקיי? אתם רואים כאן ארנקים שונים, אתם צריכים להיכנס לפה, לא יוצא לכם אבל
בעיקרון להוריד את הארנק הנוסף כדי לסחור ברשת סולנה. אוקיי, ויש לנו, אומר לנו כמה Daily Sales 1545 ביום, סך הכל 500,000, Daily Sold Volume 8,000, Total Sold Volume זה 4 מיליון. סול זה המטבע של סולנה, של הרשת סולנה. כאן כנראה אתם תוכלו למצוא NFTs, גם של משחקים, גם של אומנות, סול פיימס, אוקיי, הם עשו אותו קונספט של איתריום. צריך לבדוק את הייחודיות שלהם, אוקיי, זה הפרויקט שלהם, כמובן את הייחודיות ולמה לרכוש אותם, אבל הם עולים הרבה יותר זול, כמו שאתם רואים 4.4 סול. המחיר של סול היום הוא בואו נראה פחות מ$200, אוקיי? למשל 168, 4.4 כפול 168 שווה 739, פחות מ$1,000, אוקיי? וזה מעניין, כן? זה ממש יחסית חדש. כמובן אתם צריכים לבדוק מה אתם מרוויחים מזה, להיות חלק מהקהילה הזאת, מה אתם מרוויחים. מה שמעניין זה יותר ה-NFTs של משחקים. אם יש איזשהו משחק שיוצא לדרך ויש לו NFTs, זה collections, okay, זה אומנות מסוימת, לרוב אומנות, וכל סונו סולנה. אני לא מכיר את המרקט פלייס הזה, אבל מעניין מאוד. טוב, זה ה-NFTs גם שנמצאים על סולנה, חשוב לבדוק ולוודא שזה פרויקט אמין. הבא, טוב, זה הארנק של סולנה. אחרי זה, אם אתם אוהבים את קרדנו, אדה, אז יש להם גם מרקט פלייס של NFTs על רשת אדה, שהם הרבה יותר זולים. אתם רואים פה 85 אדה עולה למשל $1.50, נגיד 85, תכפיל את זה $1.50, זה $127. זה בהתאם למחיר של מטבע, ככה NFTs עולים בתחילת דרכה עד הפרויקט יחסית בפיתוחים ועבודה. יש להם כל מיני NFT, כמובן לוודא שזה יוצרים אמינים, לא רק מאומת אלא גם פרויקט שאין לו זכויות יוצרים ויש מאחוריו בשר ואנשים שעובדים עליו. כמובן זה פרויקט גרוע, כי יש פה תמונה של אילון מאסק, כי מאוד חשוב לא לקנות את זה, כי יש אולי אנשים בעיות של זכויות יוצרים, אני לא יודע, כמובן תמונות כאלה גם. באמת לקנות תמונות מקוריות, מאוד חשוב. כמובן לא ייעוץ השקעה מסוים. אתם רואים כאן, יש פה מלא NFTs. לבדוק את הטובים ביותר, במיוחד ברשת אדה, שככל שהמחיר של אדה יעלה נגיד $10 ויותר, אז בהתאם לכך NFTs יעלו יותר. כמובן לבדוק את הפרויקטים. יש לכם של אנג'ין, אוקיי? גם מטבע שקשור ל-NFTs, המרקט פלייס שלו, אני אפרסם כאן למטה גם כאן יש לכם מחירים יותר נמוכים, אוקיי, באנג'ין, האנג'ין באזור $2 עולה למטבע אחד, אז בהתאם לזה, נגיד זה יעלה באזור $2,000, אוקיי, הדבר הזה. כמובן לבדוק את האיכות של הפרויקטים, כמובן יש להם כל מיני מוצרים למשחקים, זה כנראה למשחק מסוים, כי אנג'ין הם גם עובדים עם כל מיני משחקים בשיתוף פעולה. פרויקט מאוד מעניין, יש להם גם הרבה. רגע, זה על רשת איתריום, המחירים יהיו גבוהים מאוד פה. על רשת וואקס, אוקיי, רשת וואקס, יהיה לכם בעצם רשת, זו רשת של משחקים, הרוב רק משחקים, וה-NFTs יהיו המרקט פלייס של אטומיק האב, בעצם כל מיני דברים שקשורים למשחק עצמו.
פה אתם יכולים לבדוק כל מיני גרפים שלהם, כנראה מרקט ווליום של ה-USD, זה של המטבע שלהם, של הוואקס, אוקיי? עליות, ירידות. דבר, זה המחיר, אוקיי? פחות מדולר, אוקיי? לאיזשהו דבר מסוים למשחק, והמחירים יהיו פה ממש נמוכים. אתם רואים כאן כמה NFTs יצרו, כמה מחירות היום, כמה ביום אחד וואקס, מטבע וואקס נמכר, אוקיי? אתם יכולים לבדוק כאן יוצרים, יש כאן אומנות, יש כאן גם משחקים, יש לנו הרבה משחקים, ואפשר לקנות את ה-NFT שלהם, המחירים שלהם יהיו זולים יותר מיחס לאתריום. כמובן המחיר יעלה לטווח ארוך אם הרשת הזאת, אם יהיה ביקוש והרשת הזאת תצליח, אוקיי? אני מפרסם את כל הקישורים כאן למטה. מה יש לי עוד לשתף עליו שלא דיברתי עליו? זה הכל אני חושב. כן, טוב, זה האחרון. אז פה זה Rarity Tools. כאן אתם יכולים לבנות ולקנות, כאן אתם יכולים בעצם לקנות NFTs שהם נמצאים הכי ראשונים לפני השקה, אוקיי? לפני שהם מועלים ברשת איתריום, אתם יכולים למצוא אותם כאן. אתם יכולים לבדוק את האיכות, למשל פתחתי כאן את Mutant Ape Yacht Club, ואתם יכולים לבדוק את הדירוגים של בעצם NFT הזה. אם אתם רוצים לקנות את ה-NFT הזה, יש לכם את האמצעים, את הסכום הזה. אתם יכולים לפתוח כאן ב-OpenSea. אתם יכולים לבדוק פה את הנדירות שלו, זאת אומרת מגה זומבי, רק אחד כזה קיים מכל ה-10,000 התמונות האלה, שיש להם נגיד 10,000. פה זה 10 הטרייט הזה, 10, זה 10, זה 10, 10 NFTs שיש להם את הטרייט הזה, את התכונה הזאת, אוקיי? ואת הנדירות שלו, הסקור שלו, כאן מופיע, בעצם אם אתם רוצים לקנות ולהשתתף בקנייה שלהם. כאן אתם יכולים לבדוק כל מיני פרויקטים שעדיין לא הושקו, למשל upcoming, הוא נכנס פה upcoming, כאן באתר הראשי אפשר לראות newest collection added, זאת אומרת איזה קולקציות חדשות נוספו היום, אוקיי? לפני שהם מושקים ב-OpenSea. כמובן לבדוק את איכות הפרויקט, אם אני אכנס לכאן, לבדוק גם שהפרויקט זה אמין, כי לבדוק שגם אתם תוכלו למכור אותו בעתיד, אוקיי? כי המחירים יהיו יחסית נמוכים פה, אוקיי? חוץ מהסקור והזה, נפתח פה, טוב, זה כנראה יש מצב שזה הושק, לא, או שכן. בעיקרון אתם בודקים את האיכות, שלא תקנו פרויקט שדבר ראשון שעולה הרבה, ואין לו יותר מדי שימוש. אבל יש לכם פה באפקומינג משהו מעניין, וזה הפרויקטים שהולכים להשיק אותם בזמן הקרוב, לבדוק על מה מדובר, כי המחיר הזה, זה מחיר זול, יש להם רק 5,000 יחידות, תמונות כאלה, וזה המחיר. כמובן לבדוק שזה איכותי, שיש מאחוריו משהו שאתם מקבלים או רווחים מסוימים, אם יש את האפשרות הזאת, או אתם חלק מקהילה, ויש איזשהו משהו ייחודי שאתם מרוויחים, ולא סתם תמונה שלא קשורה לשום דבר. מאוד חשוב לבדוק. אוקיי, NFT Car Club, מעניין למה זה בכלל.
יכול להיות שזה משהו מעניין, אי אפשר לדעת. כאן יש לכם את הדיסקורד, את הטוויטר ואת האתר. חשוב לכל פרויקט לבדוק את הכל, ולבדוק את הקהילה בדיסקורד, שבאמת שואלים שאלות ובעצם הם פעילים. מאוד חשוב. נפרסם גם את הקישור של האתר הזה, כדי שתוכלו למצוא NFTs שלפני שהם יוצאים לרשת איתריום. אוקיי, זה הכל להיום, ואם יש לכם שאלות, תשימו פה בתגובות למטה, ואני אשמח לענות לכם, ושיהיה לכם המשך יום מדהים.